אז יש, אתם יודעים, לבגיד במזרית שהיה הרבה תלמידים, אבל היה ועדת קבלה. לא כל מי שרצה היה נהיה תלמיד של המגיד. זה רק אנשים מובחרים, כמו אדמו"ר הזקן וחבריו. אז היו כאלה שבאו ורצו מאוד לשמוע, רצו מאוד להיות איזה, אבל הם לא התקבלו. אז איך הם נתנו להם שם? מסיקי התנור. מסיקי התנור זה שם כולל כל מיני אנשים שדואגים לגשמיות, גבאים, עניינים, שהם לא החבר'ה משולחן הראשון, אבל הם במעגל היותר נרחב. הם שומעים את ההתוועדויות, שומעים את הזה, לא התקבלו להיות איזה, אין מה לעשות. אז הם נקראים מסיקי התנור. עכשיו, מסיקי התנור הללו, הם היו אנשים מבריקים, לא היו אנשים, אנשים מאוד מיוחדים, אבל לא זכו להיות תלמידים ישירים מהמגיד. אז פעם אחת שמע אדמו"ר הזקן ויכוח בין שלושה מסיקי התנור. בעניין העקדה, אחד מהם אמר, אני לא מבין, מה הסיפור הגדול של העקדה? הרי הרבה סיפורים של מסירות נפש ביהדות. רבי עקיבא וחנה ושיבת בניה, ועוד המון המון סיפורים על אנשים שמסרו את הנפש. והוא אומר, גם אני, אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לי, לקח נא את בנך את יחידך, אז הייתי לוקח. אז מה הסיפור? מה מתלהבים כל כך מהעקדה? ככה הוא שאל. ואז אמרו לו החברים, נו, אז מה אתה אומר? הרי התורה, אם היא עשתה מזה עניין גדול, סימן שיש בזה עניין גדול, אתה גם מבין את זה. אז תגיד, מה העניין לפי השיטה שלך? הוא אומר להם, אני אגיד לכם מה אני חושב. אני חושב שהעניין הגדול זה שאברהם אבינו היה פורץ דרך. הוא היה הראשון. הרי הוא לא קיבל חינוך. אנחנו קיבלנו חינוך מרבי עקיבא ומחנה ושיבת בניה ומאברהם אבינו. אברהם אבינו קיבל חינוך ממי? מטרח. זאת אומרת שלא היה לו ממי ללמוד, והוא עשה חידוש גדול, עשה מסירות נפש של העניין הזה, ולכן בגלל שהוא היה פורץ דרך בעולם, זה העניין הגדול בעקדת יצחק. יש סיפור על מרן רבי יוסף קארו, שהתייגע לילה שהם באיזו סוגיה מאוד קשה, ולא הצליח עד אור הבוקר לפתור אותה. ולאחר מכן, כבר שעיר הבוקר, אז הוא ראה שתי אברכים צעירים, יושבים בבית המדרש, ואחד שואל את הקושייה, ומיד משיב את התשובה, אותה קושייה שהוא התלבט עליו כל הלילה. חלשה דעתו. איך? חלשה דעתו. חלשה דעתו? לא, זה אומר שהוא פתח בעצם, או שהוא חשב, אבל זה כמו עם אברהם אבינו, הוא הצינור שפתח. זה בדיוק, מעולה, לכן אנחנו מספרים. לכן, בדיוק בנקודה הזאת, אנחנו מספרים את הסיפור. ואז הוא הגיע לארי הקדוש בצפת, הוא אמר לו, איך יכול להיות שהוא כל הלילה יושב, והם אברכים צעירים, מקשים ומשיבים מיד. אז הוא אמר, ודאי, כי אתה פתחת את כל הצינורות, והורדת את האור הזה לעולם. ברגע שזה ירד לעולם, זה נהיה פשיטה לכל אחד. אותו דבר, זה הגדולה של אברהם אבינו. זה אחד מהם אמר. השני אמר לו, מה פתאום? אתה טועה. זה לא מה שעשו סיפור מהעקדה, זה לא בגלל רק שאברהם היה פורץ דרך. יש נקודה אחרת שהיא המכרעת. אמרו לו, מה? זה הזריזות. זריזות של אברהם אבינו. והשכם אמרו. כן. שאמרו לו לקחת את הבן שלו, אז למה אתה קם ברבע לחמש? והשכם בבוקר. מה אתה ממהר? אתה תיקח זמן, תשב עם הבן, תשב עם האישה, תהנה ממנו כמה שיותר. אמור לך לקחת אותו, תיקח אותו, אבל למה למהר? אומר על זה שעמידת הזריזות, וכך גם האדמו"ר הזקן כותב בתניא, שבאמת לא משבחים את אברהם אבינו על כך שהקדוש ברוך הוא דיבר אליו, והוא הלך ועשה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. כי זה גם קל שבקלים ילך יעשה, אם הקדוש ברוך הוא ידבר איתו באופן ישיר. באופן נבואי, כמו שהוא דיבר עם התגלה לאברהם. אלא מה? העניין פה זה איך הוא עשה את זה. הוא עשה את זה בזריזות. ולכן כאן הוא ראה את הנקודה, מסיק התנור השני. בא מסיק התנור השלישי, ואמר, שניכם טועים. לא זה, לא העניין של הפורץ דרך, ולא העניין של הזריזות. זה העניין של העקדה. אז מה כן? קבלת עול. לא. הוא אמר להם דבר אחר. מסירת האידיאל. הוא אמר כזה דבר. הרבי מסביר את זה.
הרבי מסביר את זה יפה, אומר, הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תעמוד לי בניסיון הזה, שלא יאמרו שבקודמים לא היה בהם ממש. כן, הוא ביקש ממנו. לא היה בהם כלום, כל הקודמים לא היה שווה כלום. למה לא היה שווה כלום? מה, אברהם אבינו, איך שהוא הגיע לארץ הקודש, היה רעב, הוא לא התייאש, והמשיך לעבוד את השם, וירד למצרים, ואז היה את הניסיון עם שרה, ועוד המון ניסיון, כל החיים שלו. זה ניסיונות מאוד מאוד קשים. למה לא היה, נגיד שהוא היה נכשל בניסיון העקדה, בניסיון אור כסדים, שהוא קפץ לאש, והיה מוכן למות על קידוש השם. מה, זה דברים שיש בהם עניין. אז בסדר, נגיד נכשל בניסיון האחרון. למה להגיד שכל הקודמים לא היה שווה כלום? אבל למה אין שלמות? בן אדם מסר את הנפש, קפץ לאש, היה מוכן למות, הלך נגד כל העולם, לימד לאורך כל השנים, העקדה באה לקראת הסוף, לימד לאורך, אחרי 40 שנה שיצחק היה בן 40, כל השנים האלו היה בית חב"ד, פרסם אלוקות, עשה, להגיד שכל זה לא היה שווה כלום? בסדר, הוא נכשל בסוף, אבל כל האמצע היה טוב. אולי זה גם, זה לא רק הוא, זה גם יצחק, זה שניים. אם נגיד אם הוא היה לוקח ויצחק לא היה מסכים, אז אולי יש פגיעה בשושלת, אני לא יודע, בהמשכיות. את עולה פה על נקודה, אני אחדד את זה. מה זה מסירת האידיאל? אז הנה, עכשיו אנחנו דיברנו קצת על טרוריסטים קודם. אז יש גם טרוריסטים שמוכנים למות, נכון? מוכנים להתפוצץ, מוכנים לאבד את המציאות שלהם. זה אומר שהדרך שבה הם מאמינים, היא נכונה? לא, זה אומר שהם מוכנים למות על אידיאלים. יש כזה מושג בעולם, אנשים מוכנים למות על אידיאל שבו הם מאמינים. זה לא חייב להיות גם מוסלמים, זה גם יש קמיקזות ביפנים שהיו מתרסקים על אוניות בשביל הקיסר, ועוד היה בהיסטוריה הרבה מאוד אנשים. חיילים כפשוטו של כל מדינה, של כל צבא, יש בו נבחרים של אנשים שמוכנים למות במלחמה להגן על מולדתם. זאת אומרת שהם מוכנים למות על אידיאל, גם אם האידיאל הזה הוא טוב. אבל יש עובדה, בעולם יש אנשים שמוכנים להמיר את חייהם בשביל מטרה שחשובה להם. עכשיו, מה קורה פה? אברהם אבינו בונה, וזה מה שאת אמרת, את כל העתיד שלו על סמך מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. כי ביצחק יקרא לך זרע, תגרש את ישמעאל שלא יחיה עם יצחק, למרות שאתה רצית אותו בבית, תן לו שילך מפה, תקשיב לשרה אשתך. למה? אל תדאג. יצחק הוא יהיה הממשיך שלך. הוא ילך הלאה. ואז אברהם אבינו אומר, אוקיי. פתאום מגיע שלב, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? עזוב, קח אותו ותהרוג אותו. אם הוא הורג אותו, זאת אומרת שכל מה שאברהם אבינו עשה, כל מה שהוא מאמין בו, מתנפץ לרסיסים. אין לו המשכיות. אין בזה שום היגיון. ולכן, כאן בעניין של העקדה, היה עניין של למעלה מטעם הדעת, היה מסירת האידיאל, מה שהוא האמין בו. הוא היה מוכן למסור את הכל, גם את כל הנושאים. ולכן הרבי אומר, אם הוא לא היה עומד בניסיון הזה, היו אומרים כל הקודמים, לא היה בהם ממש. קפץ לאש והוא כסדים, בסדר. יש גם מחבל שמוכן להתאבד. יש לזה ערך? אין לזה ערך. אותו דבר, אתה היה רעב בארץ, בסדר, יש לך סגפנים בטיבט שמענים את עצמם יום ולילה, יושבים במנזרים שם, לא יוצאים מהמנזר, תוקים את הראש בקיר. האלה שבקראטה, תוקים להם במנזרים של הקונג פו, ככה, ככה, שעות, תוקים להם את הראש ככה בקיר. עושים כל מיני עינויים סיגופים, שיהיה להם קרקפת חזקה, שיהיה להם בקראוס אחרי זה. אז יש אנשים שמוכנים לענות את עצמם. יש אנשים שמוכנים למות בשביל זה. אז אתה היה לך קצת רעב, קפץ סטת לאש, אין בזה שום דבר, לא היה בהם ממש. אבל כשמגיע ניסיון העקדה, שפה אתה הולך נגד כל הטבע שלך, נגד כל מה שאתה מאמין בו, ונגד כל האידיאל שלך. אנשים חינך את האנשים נגד זה, למשל לא להעביר ילד למולך, עכשיו הוא הולך... הוא הולך עושה את זה, זה עוד נקודה מעניינת, לא חשבתי על זה. והוא מעלה אותו, עוקד. אז זה למעשה... הוא כל כך חזקה, שהוא ידע שהקדוש ברוך הוא לא יעמיד אותו באמת בניסיון הזה. כאילו הוא מבחינתו באמת היה מוכן לעשות את מה שאתם רוצה, אבל האמונה שלו הייתה כל כך חזקה, כי הקדוש ברוך הוא כל הזמן הבטיח לו שביצחק יקרא לו זרע.
שמתוך האמונה הזאת הוא הלך ועשה את זה, כי זה... רק אמונה. הידיעה שבאמת יהיה המשך מיצחק, איך זה יקרה, אולי הוא לא ידע. אבל צריך להיות המשך מיצחק. אין ספק. ואיך יהיה לו זרע אם הוא יעקוד את יצחק? ולכן, אמר להם מסיק התנור השלישי, זה העניין המרכזי בעקדה. לא הראשון, לא פורץ דרך, לא השני, לא זריזות, אלא דווקא מסירת האידיאל, מסירת כל מה שאתה מאמין בו, בשביל הקדוש ברוך הוא. טוב, האדמו"ר הזקן סיכם. הוא אומר, זה מה ששמעתי, רק שתבינו איזה אנשים היו מסיקי התנור. היו אנשים תלמידי חכמים, היו תלמידי חכמים גדולים. אבל הם לא היו תלמידים כמו האדמו"ר הזקן, בסדר, שצדיקי הדור, צדיקי יסוד, הם היו אנשים גדולים. האדמו"ר הזקן אמר שכל אחד מהם היה לו קשה, ראה את המעלה בעקדה במה שהוא מתקשה בעבודת השם. הראשון הוא קצת ביישן, נכבה אל הכלים, אז קשה לו לפרוץ קדימה, קשה לו להמציא דרך חדשה. אז הוא אמר, הוא ראה בניסיון העקדה את הפריצה קדימה של אברהם אבינו. השני, קצת עצלן, טבע עפר. אז הוא ראה את הזריזות של אברהם, הוא ראה את זאת המעלה הגדולה. והשלישי, קשה לו קצת בעניין של אמונה. ולכן הוא ראה את האמונה החזקה של אברהם, שהיא למעלה מטעם ודעת, בלי שום שיקולים אישיים. והוא ראה דווקא את מסירת האידיאל כמעלה המיוחדת שבעקדה.